משרד הבריאות בעצמו. אנחנו, מי שנכנס לאתר של משרד הבריאות, ראה מפורש שמשרד הבריאות כותב שיש אישור מה-FDA, וה-FDA מכחיש, ראה שהם טוענים שהחיסון עבר את כל הבדיקות המחמירות וזה לא נכון, ראה שכתוב שם שהחיסון הוא בטוח וזה לא נכון, אי אפשר להגיד כזה דבר, צריך לפחות 10 שנים הבאות, יש כל מיני סוגי מחלות, אי אפשר לדעת את האינטראקציה של חיסון עם סוגי מחלות שונות באוכלוסייה וגילאים שונים ורגישויות שונות ואלרגיות שונות, זה לוקח זמן עד שמגלים כזה דבר, לפחות 10 שנים. והנה פתאום יש משהו חדש לחלוטין, mRNA, שלא היה לפני כן, לא נוסה על בני אדם, ועכשיו, וחדש אסור מן התורה, כן, לא משנה, אבל הנקודה היא ברגע ש... ועכשיו, זה לא נבדק 10 שנים, וכשחברת פייזר בדקה דברים במשך 10 שנים, היא הואשמה. ה-74 הרשאות היו אחרי שהיא טענה שזה 100% בטוח. רב, שאלה חשובה. אנחנו בתור יהודים, משפחות, עכשיו אתה רוצה להזיז את המשפחה. היא כבר בתוך הטלוויזיה, אי אפשר להשפיע עליהם בכלל. נוקלטים לגמרי. נוקלטים לגמרי. אי אפשר, אנחנו עכשיו... זמבים. ואנחנו עומדים על דם ריח. מה אנחנו יכולים לעשות? אם אתה תוציא מילה, ואני נגיד כאושר בפייסבוק וכו', יוצאים עליך. כן, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני התחלתי לדבר לפני 15 שנים נגד הסדר העולמי החדש. ואמרו לי שאני הזוי. בישראל אף אחד לא דיבר על סדר עולמי חדש לפני 15 שנים. אני הייתי הזוי. המשכתי והמשכתי והמשכתי. היום מי לא מדבר על סדר עולמי חדש? תגיד לי, אני שואל אותך שאלה. הרב לא נצחק, הרב דוב ברקוביץ', הרב אורי סופר, הרב יואב אילון, אתה יודע, מי לא מדבר על סדר עולמי חדש? היום כל העניין, אתה יכול לראות בחדשות 12, ביידן הכריז סדר עולמי חדש, בנימין נתניהו, לפני 70 שנה החליטו המדינות הנאורות על סדר עולמי חדש. רבותיי, היום מי לא מדבר, ראש הממשלה מדבר על זה, כל נשיא ארצות הברית מדברים על זה. כשאני דיברתי על זה, אני הייתי הזוי, המשכתי, לא פחדתי להיות הזוי, המשכתי במצח נחושה, והיום, תמיד, זה לאט לאט חודר. שאלה אם אנחנו מדברים... מה עם כוכב ירקות? אני אומר, מכיוון שאנחנו לא רוצים להתאפס, יש גמרא במסכת שבת, פרק 5, שאומרת שהקדוש ברוך הוא אומר למידת הדין, לכי ואת ותיו תמות על מצחם של אנשים הרשעים, ותיו תחייה, אות, על מצחות הצדיקים. אומרת מידת הדין, סליחה, למה הצדיקים תיו תחייה? אומר הקדוש ברוך הוא, כי הם צדיקים. אומרת מידת הדין, אבל היה להם למחות והם לא מיחו. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל גלוי וידוע לפניי, שגם אם היו מוחים, לא הייתה מתקבלת מחאתם. אומרת מידת הדין, בפניך ידוע, לפניהם ידוע. לכן התהפך הדין ואמר הקדוש ברוך הוא, לכי ותמות על מצוות הצדיקים והרשעים, סליחה, וממקורבי הקדש, והגזרה מתחילה מהכהנים אשר בבית השם. למה שקרה בשעה? לכן אמרתי שאני לא שוטר. אם תשאל אותי, אני גם קיבלתי טלפון, הלשכה המרכזית של הבונים החופשיים בתל אביב. אבל זה לא מעניין אותי. אני אדבר ואני אגיד מה שיש לי להגיד. אם אברהם אבינו נלחם, שימו לב, אני רוצה שאתם תבינו. המלחמה שאני אספר לכם עליה כרגע, מלחמה עתיקת יומין, היא לא התחילה עכשיו. אברהם אבינו נלחם בנמרוד, בספרים שלהם, של הבונים החופשיים, כתוב שנמרוד הוא הבונה החופשי הראשון, הפרה-היסטורי. ואברהם אבינו נלחם בבונים החופשים של העת הישנה, של הפרה-היסטורי. וסליחה, נמרוד רדף אחרי אברהם אבינו והכניס אותו לכבשן האש. הקדוש ברוך הוא הציל אותו. משנה, זה, הוא לא עשה את זה על דעת שהקדוש ברוך הוא הציל אותו, גם אם הוא לא יציל אותו, היה מוכן למסור נפש. משה רבנו נלחם בבוני החופשים מספר 2, בפרעו, עם הפירמידה והעין של הורוס, וכל הסמלים של מצרים העתיקה. נכון?
רבותיי, שימו לב, הוא ממשיך דרכו של נמרוד, אבל משה רבנו נלחם בו. הלאה, נבוכדנצר מלך בבל עם מגדל בבל. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש תוכנית לבנות ב... לא, לא, בתל אביב. במקום של ידיעות אחרונות שם. בבגין, כן. לבנות שם, איך קוראים לזה? מגדל בסגנון של מגדל בבל. תבינו מה קורה פה, זה לא סתם, זה לא סתם, עושים את זה עם... אני לא שהם עושים. רב ירושלים פרמידה גדולה עושים. כן, אבל נדבר איתך כרגע על מגדל בבל. נבוכדנצר מלך בבל ממשיך דרכו של פרעה, זה אבל נבנה לנו עיר ומגדל. סדר עולמי חדש, ממשלה עולמית אחת, שלטון עולמי אחד, כן? זה הרעיון של נמרוד, זה הרעיון של פרעה אחר כך, שמצרים היא הבכורה של כל המדינות והיא תשלוט על כל העולם, וזה הרעיון של... אחר כך נבוכדנצר, אותו דבר, רוצה למלוך בכיפה ובהיסטוריה האנושית. להסיר את אלוקים כמלך ההיסטוריה ולהניח את האדם במרכז ההיסטוריה האנושית, כי האדם הוא השולט. ונבוכדנצר, מי נלחם בו? חנניה, מישאל ועזריה, דניאל, שלח אותנו כבשן האש, דניאל נלחם בו, כן, אם זוכרים, זרקות לו גובה הריות. רבותיי, סדר עולמי ממשיך את דרכו של נבוכדנצר, ממשיך את דרכו של פרעה, ממשיך את דרכו של נמרוד, כמו שהם כותבים, אני מאמין להם. ורבותיי, אנחנו, משיח בן דוד, יילחם בסדר העולמי החדש. כי הסדר העולמי החדש זה המשך של אותה השקפת עולם. ובאמת, באמת, התנ"ך הוא אנטיתזה, ואני רוצה, לפני ההצבעות, אני אתן לך לדבר שנייה, שים לב, אלברט פייק כותב בספר שלו, מורל אנד דוגמה, והוא בעצם, עם השקפת העולם של הבונים החופשיים, הוא כותב דבר מזעזע. הוא כותב שם אדנות אדו נאי פואל. אבל גם לוציפר פועל. והוא כותב, אדו, האל של התנ"ך, שם השם, שימו לב, הוא כותב, הוא אל החושך, הוא פועל נגד האנושות. אבל לוצי, הוא אל האור, הוא ארכיטקט העליון של היוניברס. מה זה? מי אומר את זה? מי אומר את זה? אלברט פייק, בונה חופשיים. הבונים החופשיים, הייתה ראשי הבונים החופשיים. ורבותיי, שימו לב מה ש... אני רוצה... שים לב, שים לב, יש לך שאלה. אתה, יש לך שאלה. שמת מסכה? הוא רוצה לשאול שאלה. לא, יש לך שאלה. שמת מסכה? כן. תגיד לי, התחסמת? אני אענה לך. תענה לי השאלה, התחסמת? אני אענה לך, קודם כל. כשאני שואל, כשאני עונה לך... אני אענה לך. אתה לא עונה לי השאלה. אני אענה לך. התחסמת? רגע. אז אני אגיד לך מה שזה קשור לזה. רגע, הבחור הזה מחכה לה שעה לשאול, תענה לו אחר כך אני. הוא לפני נשמע. אני לא אענה לא לך ולא לו, כי זה לא הזמן לענות לשאלות. בסוף שאלות, בסוף שאלות, בסוף. זה מפריע לי כאלה. מה עושים עם אלה שהתחסנו באמת? הילדים שלי התחסנו. רגע, שנייה, אני... לא התחסנתי. הנה, תראו, זה כנבל של שאלות, אני לא עונה השאלות. לא התחסנתי. שאלת אותי, אמרת לך, לא התחסנתי. לא באתי לענות לשאלות. אתה שאלת אבל. אני אומר לך אחר כך. לא, אני שאלתי אותך אם אתה התחסנת. לא התחסנתי. שאלתי אותך אם שמת מסכה. שמתי מסכה. יופי, אז אני אגיד לך רק דבר אחד, תשמע טוב. כשאני מדבר כרגע על איזה אנציקלופדיה של אלברט פייק, אז אני מדבר איתך על זה שהאנשים האלה הם אלה שהחליטו שיהיה לך מסכה על הפנים. ואלה האנשים האלה שהחליטו, שים לב, שצריך לדלל אותך. כי אתה, שים לב, כי אם תקשיב עד לסוף המשפט, אתה תבין למה רוצים דווקא את העם היהודי, דווקא את החרדים, דווקא את עבדי השם. דווקא את העם היהודי לחסר. תכף, תקשיב. מה אתה הבונים המצודק? רגע, רבותיי, שימו אותו. תשמעו, תהיו בהאזנה, תבינו יותר. יש לרב הרבה מה להגיד, תקשיבו. רבותיי, שימו לב. אלברט פייק, אמרתי לכם, הוא המהנדס שלהם. לכן אני לא לוקח מישהו, אני לוקח מישהו שהם כולם מסתכלים עליו מלמטה למעלה. כל הלשכות בתל אביב, הלשכות בקרמיאל, בכל מקום, בירושלים, במערה צדקיהו, כל הבונים החופשיים בישראל, הם מסתכלים עליו כאילו, וואו, אלברט פייק, הוא ההוגה דעות הגדול שלהם. זה כאילו, זה דת בפני עצמה. מה יש להם להגיד? שימו לב, זה דת. הם מאמינים שלוסיפר, יימח שמו השם זכרו, לעד ולעולמי ולנצח נצחים, הוא הארכיטקט העליון של היוניברס, הוא אל האור, הוא פועל נגד אלוקי התנ"ך, והוא פועל לטובת האנושות נגד אלוהי התנ"ך. ולכן שימו לב, הם סבורים שאנחנו עובדים את אל החושך, ושהם עובדים את אל האור, ולכן יש פה מלחמה דתית בינינו לבין הבונים החופשיים.
מלחמה דתית בינינו לבין... זה עמלק. הם רוצים לחסל אותנו. למה? כיוון שאנחנו כביכול... האל שלהם נלחם באל שלנו, והם נלחמים בנו למחוק אותנו על פני האדמה, את הדת היהודית. פירוש של אילומינטי זה מואר, הם קוראים לעצמם המוארים. הרב, מה הם קיבלו ממנו מהנחש? הרב, ירון, את זה נחל השירות. אני לא רוצה להיכנס להכל, אבל אני רוצה... לא, לא רוצה, אתה רואה, זה התפזרות. יש פה עוד הרבה נושאים. אתה צריך להביא להזמין אותי לסדרה של הרצאות, אני מדבר. זה לא ככה. עכשיו, אני רוצה שאתם תבינו רק דבר אחד. מכיוון שהם בהשקפת עולמם הכריזו... האל שלהם כאילו הכריז מלחמה על האל שלנו, והם הכריזו מלחמה עלינו. ואני רוצה לגרות לכם דבר אחד מעניין. דיברתי איתכם כל הזמן על שבתאי צבי ועל הציונות, ובעצם הציונות עצמה, שימו לב, רוטשילד, רוקפלר, משפחת מורגן, משפחת ביל גייטס ועוד כמה משפחות סורוס, כל האנשים האלה, שימו לב, הם הבנקרים של המאפיה. זה בעצם, במאפיה יש את החלק הזרוע של הבנקרים שלהם, שמחזיקים את הבנק העולמי, הם הבנקרים של המאפיה. עכשיו, יש כל מיני, לכן הרבה פעמים הערבים משתמשים בתעמולה, באלמנר ואלג'זירה, כאילו, וואה, היהודים האלה, קונספירציה לשלוט על העולם, גם היטלר דיבר על זה שהיהודים רוצים לשלוט על העולם. זה לא היהודים, הם טעו בדבר אחד. הם, שייכו, מכיוון שהאנשים האלה, חלקם יהודים, אז הם מסבורים שזה כל היהודים, זה לא נכון. זה הרשעים האלה שהם נגד היהדות, שרוצים לחסל אותה כי הם סדר עולמי ומאמינים בסמך מם, והם פרשו ממנה כי הם שבתאים שבסופו של דבר הפכו להיות פרנקיסטים והתבוללו, הפכו להיות משכילים והחליטו למחוק את הזהות היהודית מהעם היהודי ונלחמים בה מתוך העם, בתוך עם ישראל כערב רב. יש פה מלחמת תרבות. אז נכון, מי שעמד על זה בזמן האחרון, אני לא יודע אם שמעתם על דיוויד אייק, כן? דיוויד אייק הוא אחד מישהו באנגליה שגם כן חוקר קונספירציות. הוא חשב שבאמת העם היהודי הוא באמת לא בסדר, עד שחבר שלי, שי דלון, ראיין אותו, והסביר לו, סליחה, יש הבדל בין יהודים והיהדות לבין הקונספירטורים האלה, רוקפלר, רוטשילד, ובכלל הם נגד היהדות. אתה לא יכול לתפול האשמות על העם היהודי שרוצה להשתלט על העולם כשמדובר על האנשים החולנים האלה שהם בעצמם פוגעים בעם היהודי. ואז הוא קלט את זה. ועכשיו יש לו עוד תוכנית לדיוויד אייק באנגליה נגד השבתאות. הוא מסביר, הוא אומר, יהודים תתעוררו, השבתאים קיימים. הם נמצאים פה בצורות אחרות. הם בעצם היום הם נחשבים לראשי הציונות, אבל הם ראשי הציונות שחברו לבונים החופשים, והם חלק מהם, וכל המטרה שלהם בעצם לספק את הסחורה לערב רב, לספק את הסחורה לעמלק. הם משלמים כסף, הרבה כסף, לגולדן קאף, לעגל הזהב. לעגל הזהב מקבל את הכספים האלה, ועושה ניסוי, עוד ניסוי, עוד ניסוי, עוד ניסוי. ואתה, זה שיטה להרוג את העם היהודי. זה סוס טוריאני. זה, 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 זה גייס חמישי של להרוג את היהודים לפנים. זו שיטה. איך הורגים? טוב, יש מלחמות, יש דילול לאוכלוסייה בדרכים שונות. על ידי חיסונים, על ידי ניסויים, על ידי הרמה. כמו שאומר הגאון מווילנה, שהערב רב עובד באחיזת עיניים ובצורה סיבובית. לכן אני אומר עוד פעם, שימו לב, הנקודה שאני רוצה להדגיש, יש הרבה על מה לדבר, אבל... צריך לדעת דבר אחד, השקפת עולם נכונה בדור הזה, יש שני דברים שצריך לדעת. הכל תלוי, הגמרא במסכת סוטה אומר, אין לנו מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. אם עם ישראל לא עושה תשובה, הגאולה תהיה במידת הדין. חס וחלילה. ואני אפילו אתן לכם נוסחה מתמטית. הגמרא במסכת... מסכת סנהדרין פרק חלק אומרת, יש מחלוקת בין רבי יהושע לרבי אליעזר, דף צדיקי, במה תלויה הגאולה? אז מאן דאמר אחד אומר, דיו לאבל שיעמוד באבלו, מספיק שעם ישראל סבל את כל ההיסטוריה, מגיע לו גאולה. מאן דאמר השני אומר, לא, אם עם ישראל עושים תשובה, נגלה. שואלת הגמרא, מה, ואם עם ישראל לא עושה תשובה, לא יגאלו. ענה הגמרא, אלא מלמד שמעמיד להם מלך שגזרותיו קשות כהמן, ועושים תשובה.
פוסק הרמב״ם, עם ישראל מובטחים שהם עושים תשובה בסוף גלותם. מובטחים. השאלה איך הם יגיעו ל-100% תשובה. אם הם יעשו תשובה מרצון 30%, הם יצטרכו לסבול 70% חבלי משיח. כי הסבל הוא משלים לתשובה. אם לא עשיתם תשובה, אין בעיה. אני אעצור לכם את החיים. אני אגרום לכם להתפקח. החיים לא יעבדו, כי בעצם אתם מנתקים את עצמכם ממקור החיים שלכם, שזה הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע אם אתם מבינים או לא, אבל עם ישראל זה לא עם טבעי. לאברהם אבינו, לא יכל להוליד בנים. העם היהודי לא היה אמור להיות בדרך טבע על בימת ההיסטוריה. עם זו יצרתי לי, תהילתי אספרו, זה עם שנוצר מעל הטבע. ברגע שאנחנו הולכים בדרכי טבע, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא תהיו קיימים. כי אתם לא אמורים להיות קיימים בדרכי טבע. מעולם, שרה לא יכלה, לא היה לה רחם. אברהם אבינו לא יכל ללדת. האבות היו עקרים. האימהות עקרות. זה לא עם שבדרך טבע היה אמור להיות בבימת ההיסטוריה. הוא אמור להיות רק בדרך נס להתחברות אל האלוקות. כשאתם עוזבים אותי ואתם רוצים להיות כמו הגרמנים בגרמניה, אז אתם רוצים לחצות את הקו האדום ולא לבשר לאנושות את הקשר ואת החיבור בין אלוקים ואדם. כן, אתם עדיין נאום השם ואני, כן, אתם עמדתם במעמד הר סיני, אתם עם הנבואה שמגלה לאנושות שיש חיבור בין אלוקים למין האנושי. אבל אם אתם לא רוצים לשמוע, אתם רוצים להיות כמו כל הגויים, לא רוצים למלא את התפקיד שלכם שבשבילו נולדתם, בשבילו בראתי אתכם, אז אתם מביאים השמדה על עצמכם, כי בדרך טבע אתם לא אמורים להיות בבימת ההיסטוריה בכלל. זו יצירה מיוחדת שיצרתי בדרך לא טבעית, ולכן העמי היהודי קיים. לכן עם ישראל צריך להבין דבר אחד, הוא צריך להתחבר לאלוקים כדי להתקיים. ולא רק כדי שהוא יתקיים, עם ישראל יכול להציל את כל האנושות. למה? כי עם ישראל קיבל כלי שלאף אחד אין. אנחנו עשינו ברית עם אלוקים במעמד הר סיני. ואני זאת ברית יותר מרשם. עכשיו, הברית הזאת מחייבת את שני הצדדים. גם אותנו, אבל גם את הקדוש ברוך הוא. כי ברית זה ברית, זה שני צדדים. אז רבותיי, אם אנחנו מקיימים את הברית, אנחנו מחייבים את הקדוש ברוך הוא לקיים את הברית, הוא נכנס להיסטוריה בכוחו, בחוכמתו, כדי להציל את המין האנושי מהאבדון ומהשמדה להצלה. אבל אם אנחנו לא מקיימים את הברית, אז הקדוש ברוך הוא לא, גם כן, הוא לא מחויב, ואתה לא מקיים את זה. אז מה שקורה זה שבעצם הוא מעורים השמדה. אז למען שמי הגדול העשה, אבל לא בשבילכם, אבל זה יהיה במידת הדין הקשה. לכן אני אומר עוד פעם, אנחנו צריכים לעודד את עם ישראל, מה עושים, מעודדים את עם ישראל לעשות תשובה. מעודדים את עם ישראל להבין את גודל הצרה. יש עניין לדבר על זה. למה? כי זה פעמון, אתה מעורר את האנשים, אתם בצרה, אל תגידו הלל. אתם בצרה, אתם לא מבינים, מחסלים אתכם. כשאתם תבינו שמחסלים אתכם, אתם תבינו שאתם בצרה, אם עץ צרה היא ליעקב, אז ממנה יבשע. אבל אם זה לא הצרה, ואומרים הלל על הצרה, אז בכלל אין מה לדבר, אז איך? הרי מה שהיה הוא שיהיה. מה קרה במצרים? בתל שבעתם אל האלוקים, מבינים שהם בצרה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו בסנה, שמעתי את נעקתם ואזכור את בריתי, וזה שולח את משה רבנו לגאול את ישראל, ואומר לו, הולך לפרעה, ותאמר לו, כה אמר השם, שלח את עמי ועבדוני. אבל כל זמן שאנחנו לא קלטנו, שאנחנו בצרה, הצרה תלך ותגדל. עד שאנחנו נבין שאנחנו בצרה. וכשאנחנו נבין שאנחנו בצרה, אנחנו נרים צעקה לשמיים, ותעל שבתם אל האלוקים, אומרים חזה, למה ישמעאל נקרא ישמעאל? כי מעומק הצרה ישמע, עם ישראל יצעק, וישמע אותם הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אנחנו רוצים לחכות לזה? בא לכם? לא. אבל יש לחץ על החיסונים האלה. מה זה? יש לחץ. כן, יש לחץ. נו, מה לעשות? יגידו לך שאם את לא תעשי חיסון, את לא תקבלי שום. זה מה שמרו לך. ויגידו לך שאם את לא... הולכים לצים מהעבודה. נהיה לעשות מזה צחוק. ושאם את לא תעשי חיסון, לא תקבלי פיצה. ושאם לא... אז פשוט מבזים את הנשמה היהודית. איזה עלבון לנשמה היהודית. הם גם רוצחים... גם רצחת וגם ירשת, גם מעליבים את הנשמה וגם רוצחים אותה. רבותיי, אנחנו צריכים להתחזק ולהבין דבר אחד.
החיסונים האלה, גם אם יגידו לכם לאבד את מקום העבודה, אמונה וביטחון באשר. אמן. הוא המפרנס. לא, לא. לא מדינת ישראל, לא עגל הזהב מפרנס. תזכרו את זה. מי שחושב שעגל הזהב מפרנס הוא בבעיה. לא עגל הזהב מפרנס, הקדוש ברוך הוא מפרנס, אלוהי כסף ואלוהי זהב, לא תעשו לי מתי. אבל גם לבתי כנסת לא נותנים להיכנס, בלי אז תלכי לבית כנסת אחר. אני הולך לבית כנסת אחר, אני לא נכנס לבית כנסת שאומר לי שצריך תו ירוק. אבל נכנס גם לסיעות. התפילות שם לא יקבלו. מה נכון? איך אפשר לעמוד מול מילה של גדולי הדור? איך אפשר להגיד, אמרו לך, אתה כל הזמן אמרת שמה שהרב אומר, מה שהרב אומר. כן, כן. איך אפשר לעמוד מול מילה של גדולי הדור? אני עונה לכם עכשיו. ובסוף מוצאים פתרון. אני אענה לך. מוצאים דרך. לא לוותר. תרים את הדיון, זה קל מדי. דיברתי עם איזה אישה, חברה של אשתי נמצאת פה. סבא שלה, אדמו"ר, אני לא רוצה להגיד את השם עכשיו, אולי אני מתחיל לתת לזה בשקט, במאה שערים. שם בתוך המשפחה, הבן נראה לי מקבל שוחד וזה וזה, משתיק את הסבא שלא יגיד על החיסונים כלום. בעצם שולט, והיא אומרת לי שהוא מקבל כספים שהוא יכול לחתן ילדים עם זה. ובעצם היא נכנסה לבד, כי היה נכדה, אז היא נכנסה לסבא לבד ואמר לה, תתרחקי מזה, ועכשיו היא ילדה לא מזמן. והיא שאלה אותו לגבי החיסון, כאילו מה אמרה לך, ואני אומר, 10 שנים אל תגיעי בזה, אי אפשר לדעת איך שאני רוצה... יש הרבה שוחד והרבה איומים. ברור, עכשיו תשמעו טוב, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני עונה לכם על השאלה, אני רוצה לענות לגברת פה על השאלה. וזה יענה להרבה אנשים על השאלה. דבר ראשון, בוא נשאל, ועשית ככל אשר ירוך מורך. רבותיי, כל מי שלומד את הסוגיה הזאת ופותח את הראשונים רואה שרוב הראשונים, כולל הרמב״ם, אומר רבי נחמן מברסלב, לעתיד לבוא נפסקת לך כמו הרמב״ם בכל מקום. אבל שימו לב, כולל הרמב״ם, ועשית ככל אשר ירוך מורך, זה הסנהדרין בבית המקדש. חכו רגע, תשמעו אותו. זכרו תורת משה אבי. רגע, נכון. שנייה, עד הסוף, אבל עד הסוף, תשמעי עד הסוף, את החקירה ותבין. עכשיו שימו לב. מי בעצם שומע את דבר השם? אני רואה לך שאני שומע את דבר השם ואנשים אחרים לא שומעים את דבר השם. חכי תראה. הנקודה היא ככה, שדבר ראשון מסלק כמו שאומר לך מורך זה סנהדרין בבית המקדש. עכשיו, יש דעת יחיד בראשונים שאומר שזה לא רק הסנהדרין. זה לא רק הסנהדרין. דעת יחיד. אז רבותיי, הדעת יחיד הזאת אומרת את זה... מה? חינוך. כן, יכול להיות. כן. לא רוצה כרגע ל... אבל... שימו לב, דעת יחיד הזאת, שימו לב מה קורה, מדברת על התקופה שבה יש סמיכה בישראל. היום אין לנו סמיכה, אין לנו גם קרית, אין לנו. היום זה זיכרון לסמיכה ולא סמיכה. אז בתקופת התנאים, עכשיו שימו לב רגע, ראיה, גם בתקופת התנאים, לדון דיני ממונות, לא נפשות, ממונות, דיני כנסות לא יכולים לדון. דיני ממונות, כי אנחנו בגלות, אבל דיני ממונות, רק בארץ ישראל דנים דיני כנסות, אבל בבבל לא דנים דיני כנסות. דיני ממונות צריך בשלושה. ומי שרוצה לדון יחידי, חייב להיות מומחה שמקבל אישור מרשע דגלותה, מראש הגולה. ורבותיי, זה בדיני ממונות. עכשיו, אנחנו נמצאים בלי סמיכה. בלי קרים. זכר לסמיכה, אנשים דנים יחידי. אין פה בית דין, צריך במוטב תלתה לפחות, נגיד, כן? וזה בדיני ממונות. עכשיו יש לכם שאלה. דיני נפשות, כמה צריך בית דין של? 23. רבותיי, זה בית דין על דיני נפשות של אדם פרטי. דיני נפשות של כלל ישראל, כמה צריך? 71. רבותיי, פה מדובר בדיני נפשות. צריך בית דין של 71. יכול להיות מישהו שישב בחדר שלו ויגיד, פוסק הלכה וזה יהיה בסדר, ולזה אני אקרא, ועשיתי ככה שאירו לך מורך, זה אפילו לא לפי התורה. חזק, חזק. עוד משהו, אני אמר את זה כך. פה, אני אשאל שאלה. זה מה שאני אומרת, דולי הדור, לא יודעים לזה. רגע, איך היה להם כתפיים לבוא ולהגיד, התחסנו לתעלים לציבור. אני עוד לא גמרתי, כשאני אגמר את הבינה הכל. שימו לב, אני אשאל לכם שאלה. מי פה הולך לפי גדולי הדור ומי לא? שימו לב. יש מישהו יותר גדול בדור שלנו מהרב אליעזר פאפו, הפה ליועץ? שיקום בבקשה אותו גדול בדור שלנו, שיגיד שהוא יותר גדול מהפה ליועץ, בבקשה. אז אני רוצה להגיד לכם משהו, תשמעו, לפני 350 שנה,
כתב הפה ליועץ בערך זהירות, שאם 99 רופאים יגידו לך שתרופה מסוימת היא טובה, ורופא אחד יגיד שהיא מסוכנת, מי פטי יכניס ראשו בסכנה ושב ואל תעשה עדיף. אז אני שומע לגדולי הדור, או הם שומעים לגדולי הדור. רבותיי, תשמעו טוב. גם מי שחושב שהוא שומע לגדולי הדור, אני אגלה לכם, אני אומר עוד פעם, תמיד תמיד יש שקלא וטריא ביהדות, יושבים בבית המדרש ומתפלפלים על הכל. יש רק דבר אחד שלא מתפלפלים עליו. חיסונים. סדום את הפה, גדולי הדור. מדברים על זה. רבותיי, אני רוצה שתבינו דבר אחד. לא מכניסים את הצד השני. לא בררו את המציאות לאשורה. הכניסו צד אחד ולא נתנו לצד שני להיכנס. איפה השקלא וטריא לחקר המציאות לפני שפוסקים הלכה? על איזה מציאות אתה פוסק הלכה? הרי המציאות עצמה היא חלוקה. אנחנו חלוקים לגבי עצם המציאות. אתה נסמך על הרב פירר שנתן את הפרשנות שלו. והוטעה על ידי משרד הבריאות, ועל זה פוסקים הלכה. רבותיי, שימו לב, אנחנו הצדיקים שטוענים שאנחנו באים להציל את גדולי הדור, רימו אתכם הערב רב. אז איך זה יכול להיות שיש קשר של שתי, שמה קורה פה? אין רב אחד של אמת. רגע. אין רבנים כל כך צדיקים. יפה, יפה. אז רגע, אז אני אענה, לא, לא, יש צדיק, יש הרבה יותר צדיק. אל תגזימי, לא אלמן ישראל. בואו אני אסביר לכם משהו, תשמעו אותו. התורה בפרשת משפטים כותבת פסוק. הפסוק הוא, שימו לב לפסוק, כי השוחד יעבר עיני פיקחים ויסלב דברי... תמשיכי. צדיקים. אז אני שואל, התורה אומרת שיש צדיקים שהם משוחדים? בוודאי. כן, יכול להיות צדיק משוחד, כן. אבל בוא נשאר שאלה אחרת. אני אומר שהרב קניאסקי הוא המשוחד? לא. רבותיי, יש חצר מסביב של צדיקים. והצדיקים האלה, פשוט מאוד, גם בנימין נתניהו דואג להרים טלפון ליאנקי קניאסקי, וגם מקבלים את האיומים, אבל גם בנוסף לזה, יש להם מוסדות. ויש להם כספים, וקשרים פוליטיים, ומעמד חברתי, וצריך להגן על החצר. אז הם יכניסו אנשים כמונו? מה פתאום? יכניסו רק את האנשים מהממסד, ממשרד הבריאות, מדגל, משעס, אנשי פוליטיקה. רבותיי, הגדול, הדור לא יכול לפסוק לפי רוח הקודש, לא פוסקים. לא פוסקים. אמא שמונה ילדים שאומרת, אני לא אחזיר את הילדים שלי לתלמוד תורה. לא פוסקים לפי רוח הקודש, את מבינה? טוב, דבר על הכוכב. לפי? אני אדבר על כוכב. פוסקים לפי מה? מה עם הכוכב הזה? אני אענה. כוכב, לא כוכב, שנייה. רבותיי, תשימו לב. כוכב. אני אענה לכם, אני אתן לכם לוחות זמנים, בסדר? לוחות זמנים. אבל רגע, אבל שימו לב הנקודה שרוצה לומר לכם. אי אפשר לבוא, גדול הדור, אין עדיין אלא מה שעיניו רואות. והוא בא ומציגים לפניו, תסתכלי איך משכנעים את חכם שלום. אני מוכן להראות לכם את זה. חבל, אני רציתי שיהיה לכם פה מסע. ניגשים, משרד הבריאות, מגיעה משלחת משרד הבריאות, יושבים לפני חכם שלום, אומרים לו, זה טוב, זה טוב, זה מדע. רבותיי, זה לא מדע, זה ניסוי מדעי. זה שקר. זה בטוח. זה לא בטוח, רבותיי, הרבה אנשים כבר מתו. ה-FDA לא אומר שזה בטוח, אין אישור מה-FDA, זה רק אישור חירום לניסוי. ורבותיי, איך אפשר להגיד את זה? זה בטוח. זה מדע, זה לא מדע, זה ניסוי מדעי. פשוט בגין, ומשלח למשרד הבריאות, ואומרים לו, אז הוא שואל, מה, יש מתנגדים? אז מה אומר חכם שלום? מה אומרים לחכם שלום? יש פה ושם אנשים שחושבים אחרת, לא נתנו לו להיכנס. יש פה ושם, הצד אחד יציג את הצד השני. צריך להביא את שני הצדדים, וכל אחד יביא את העדים שלו. בחקירה אמיתית לגבי חקר המציאות. שזה לא קורה, אלא מביאים צד אחד, והצד השני אומר, אין צד שני. מה אתם רוצים? אז לכן, עכשיו אני אגיד לכם משהו, תשמעו, סליחה, אני אגיד לכם משהו אישי. לא פוסקים לפי רוח הקודש, אני בדקתי את רוח הקודש. בדקתי, אני לכם בדקתי. אתם רוצים שאני אגיד לכם? בדקתי, אספר לכם. הבן הבכור שלי, קוראים לו מיכאל שילה. כשהבן שלי, אני למדתי בחווה דעת, אצל הרב עובדיה,
אני צריך לעשות פדיון הבן. אני בן. אבל אשתי היא קיבוצניקית בשומר הצעיר, רחוקה מאוד, הייתה, באה משפחה מאוד רחוקה, הם לא יודעים כלום על עצמם. אז הנחתי שאנחנו ישראלים, וישראלית, וצריך לעשות פדיון הבן. אז עשינו פדיון הבן. היי, 7-8 שנים אחרי זה אני אקבל טלפון מחמי, איש שמאל קיצוני, שבקושי מרים טלפון, לא יודע, לא משנה. קיצור, מרים אליי טלפון ואומרים, שמע, אם אני לוי, איזה פריבילגיות יש לי בתורה? מעלים אותך שאני... יודע לשיר. מעלים אותך לתורה, ואם היא בנה בית המקדש, אז אתה תשיר וזה וכולי, כל מיני. לא צריך פדיון. אמרתי לו, אבל מי אמר לך שאתה לוי? אמר לי, מה זאת אומרת? יש לי את הכתובה של אמא שלי ושל אבא שלי, והם שניהם לווים, אני יש לי לווים משני הצדדים. זאת אומרת שאשתי היא לוויה, ויכולה להצטרך לעשות פדיון הבא. אבל מי ברך? חכם כהן. חכם שלום. הוא ברך בשם המלכות, כן. שילמנו. תשמע, אני לא הבנתי. איפה רוח הקודש? לא, רבותיי, לא פוסקים לפי רוח הקודש. אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. רב חיים קניבסקי יכול לפסוק לפי רוח הקודש? לא. לא. סליחה, הוא לא יכול לטעות, הרב, הוא לא יכול לטעות. משה רבנו יכול לטעות, אבל הוא לא יכול לטעות. מאוד מעניין. אני שואל שאלה פשוטה. האם משה רבנו יקע את הסלע? הוא טעה או לא טעה? בסדר, אז מה אתם רוצים? אז רב חיים קניבסקי לא יכול לטעות. אני אשאל שאלה פשוטה. האם אחיה השילוני, אחיה השילוני, טעה או לא טעה? טעה. הוא חתם לרומם בנבט. מה עשה רומם בנבט עם החתימה? לעבודה זרה. חתיית ישראל בעבודה זרה, ודנה בבאר שבע, במקום להביא אותם ללא את הרגל. אז מה? הוא מורו ורבו.